שיעור מאמרים, תשע"ג ג', אנחנו לומדים במאמרי הרבש את מאמר י' ד' מתשמ"ו, שיעור מספר 2 במאמר זה. המאמר נקרא מהו הצורך לשאילת כלים מהמצרים. למדנו שהדבר נראה מעט מוזר, שהבורא יתברך אומר למשה רבנו, שיפציר בלשון בקשה ואומר לו, הולכת לומר לעם ישראל, בבקשה מכם שאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב. אז על זה שאל, איך יש את ההבטחה הזאת, איך הוא בא ואומר להם שהם צריכים לצאת ברכוש גדול, כך הבטיח לאברהם אבינו. ובאים המפרשים ואומרים, הפציר בהם כי כך היה צריך, כך הבטיח לאברהם. ועל זה הם שואלים, האם לא היה בידו של הקדוש ברוך הוא להעשיר את עם ישראל בלי שיצטרכו לשאול כלים ממצרים? בלי שיצטרכו ללכת בדרך של רמאות כזאת, לומר למצרים במכת חושך שהם שואלים מהם כלים, ולאחר מכן פשוט לברוח עם הכלים האלה. שאלה שנייה שאלנו, מה היה ההפצרה הזאת? למה ישראל התנגדו לכזה דבר? אמרו לכם, לכו תשילו כלים מהם ותלכו איתם למדבר, תלכו מהמצרים. היו צריכים לומר, בסדר, וזה הכל, למה צריך לומר לו, דבר נע, שנע אין היא אלא לשון הפצרה? עוד שאלנו. כתוב, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. ולאחר מכן כתוב שהיו בעיניהם כקוצים. אז מה היה ההופכויות הזאת? האם מצרים היו בעיניהם כקוצים, או שהעם מצא חן בעיני המצרים? קוצים הרי זה דבר לא טוב. משמע שלא יכלו לסבול את העם. היו רואים חרדים, היו בטוחים שהם אנשים רעים, ממש לא בני אדם. סליחה, היו רואים יהודים, אותו משקל. היו חושבים שהם אולי לא אנשים רגילים, לא בני אדם. והתחלנו לדון בשאלה, האם הגלות היא בטיחות על ירושת הארץ? עכשיו, זה ברור לנו שאם אין כלי, אין אור. ובגלות אנחנו מייצרים את הכלים להלבשת האור, שהיא נקראת גאולה. הלבשת האור בגוף נקראת גאולה. וזו המדרגה שאלה צריך להגיע. אם ככה חייב כלים, להכין. רק הכלים האלה יש להם ייחוד. זה לא סתם כלים של השתוקקות, שאני אומר, אני רוצה להשתוקק לאור, ואני אקבל את האור, וזה הכלי שלי. אלא אומר לאברהם אבינו, תדע לך. הוא דואג אברהם אבינו, הוא אומר, אני לא מבין את הכלי הזה של הקדושה. הרי אם הם ילכו ויקבלו אפילו מעט אור רוחני, מיד תסתם להם כל ההשתוקקות ולא ירצו יותר לקבל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. יש פה סוד של צמצום ב'. הסוד של צמצום ב' אומר שהם יכולים לקבל טיפין טיפין. הם יקבלו קצת, ולמה הם לא יסתפקו בזה? כי אני אקח להם את זה. ואז ניתן להם עוד קצת, ועוד פעם אני אקח להם את זה. והם במצרים יבנו את פיתו ואת רמסס, שכל מה שיבנו, אני אעשה קליפה מיוחדת של מצרים, או קליפה מיוחדת, בהמשך, מצרים זכו במרכאות להיות זאת הקליפה. כי הרי לא אמר להם ש... לא אמר לו שלמצרים ירדו. גר יהיה זרחה בארץ לא להם, לא במצרים דווקא. האם הייתה אפשרות אחרת? ממעלה למטה, כן. ממטה למעלה, לא. מה עשתה הקליפה הזאת? כל מה שבנו ירד לפי תהום. פתאום. וכל מה שבנו מחלוקת נהיה לרמסס. שהתמוסס להם. נתרוסס להם. והפך למסס, לדבר שנמס מהם. כאילו עושים, ואין. וזו הרגשה. זה קליפה מאוד מסוכנת. מדוע? כי זה יכול לגרום לאדם לייאוש.
והיה, יש פה תמיהה גדולה. איך אפשר שאדם מגיע לכזאת קדושה ובא ואומר, יהדות, אין דבר גדול מזה. לעבוד את השם, זה דבר עצום. זו האמת. או שבא לרב מסוים ואומר, לא פגשתי כזה רב. איך הוא יודע הכל? איך הוא ממש רואה את כל מה שקורה איתי? ואחר כך הכל נעלם. לא משנה מה קורה, דבר קטן או גדול, פתאום הכל נעלם. שואל, איך יכול להיות? הכל נבלע. ואיך הייתה יכולת, שואל, לקליפת פרעה לבלוע את כל עבודתם אשר עבדו? אז הוא אומר, זו קליפה מיוחדת, ככה היא עושה. רק מה, היא באמת קליפה וצריך להיזהר ממנה מאוד. כי היא יכולה להביא לייאוש גדול. לכן אין דרך אחרת ללכת בברית אמונית. כשהולכים בברית, אז אפשר להגיע. ואם לא הולכים בברית, אי אפשר להגיע. כי הרי הם יקבלו מעט אור, ירצו לעצור שם. הוא אומר, אני לא אתן להם לעצור שם כשהולכים בדרך של קדושה. כי בדרך של קדושה, אם יקבלו מעט ויהיו באמת בדרך של קדושה, אני אגרום לקחת להם את זה כדי שהם ירצו עוד. וכל ההתחלות קשות, ולכן נותן להם בכל פעם התחלה, והיא קשה, אם עוברים אותה, זוכים עוד. וכמו המשל בקופסה, שומר להם את הכל בדרך רוחנית. וצריכים לקבל את זה באמונה שזה ככה. בגמר תיקון, אומר, מקבל בפעם אחת את כל מה שקיבל בזה, אחר זה, והוא חשב שהכל נכנס לקליפות. בכל מקום הוא מקבל הכל, אתה בחזר. אז למה הייתה גלות מצרים? לא סתם כדי לגרום להשתוקקות, אלא כדי לגרום להשתוקקות כזו, לכלים כאלה, שאתה יכול לקבל אותם בבת אחת. כלים גדולים מאוד. אבל איך? אחרי שבנית אותם לאט לאט. בעצם גילה לו פה את הסוד של הסתכלות מהפרטים לכלל. ידיעה מהפרטים אל הכלל. כמו שאתה בא ללמוד רעיון, רעיון באמת גדול, ואז צריך לספר לך על הרעיון הזה. מספרים לך פרט, אתה אומר, איך זה קשור לרעיון? רק רגע, רק רגע. קודם כל תבין את הפרט הזה. כמו ילד קטן, שמלמדים אותו בכיתה א', בהתחלה רק תורה, אחר כך עולה קצת, מלמדים אותו משנה, הוא אומר, מה זה קשור עכשיו למטרה שלי בחיים, לעבוד את השם? לא מבין. מלמדים אותו לשחק עם ילדים, מלמדים אותו, נגיד, קריאת שמע על המיטה, וכן הלאה. ולאט לאט הוא גדל, והוא לא מבין איך זה קשור למטרה. הוא מבחינתו היו נותנים לו לשחק במחבואים בחוץ או בכדורגל, היה לו טוב יותר, הוא היה מרגיש שזה יותר מייצג את מטרת הבריאה. והוא היה מסתפק בזה, אבל לקחו לו את זה. הן מדרכי החינוך והן מדרכי ההרגשה הכללית. וכל מה שעושה לוקחים לו, וכך הוא גדל לאט לאט. כשהוא מגיע כבר לגדול, הכל מצטרף לו לידיעה אחת, ויכול להיות אדם גדול עם כל הידיעות עליו. אותו דבר בדרך השם. דיינו אדם מקבל כל פעם ומסתלק ממנו, אומר, כלי כזה, אברהם אומר, עכשיו אני מבין שאם הכלי הוא על הדרך הזאת שהוא מסתלק, האור כל פעם, ואחר כך ייתנו לי את הכל בבת אחת, זה מהפרטים אל הכלל, אז אני מבין שהבריאה באמת יזכה לזה. מבין שיצחק יזכה לזה. כי אם יצחק היה מקבל בפעם אחת, אז אני לא מבין איך אפשר לקבל מהכלל אל הפרט. איך אפשר לקבל מהשלם לבלתי שלם. אם הוא יקבל רק ממעלה למטה, אז הוא יקבל הכל בבת אחת? אומר לו, לא. אבל אני הוציא אותו לקליפה. שואל אותו, איזה? אומר לו, קליפה של השתוקקות. אומר לו, לא מספיק. אומר לו, אברהם. אם תהיה לו השתוקקות גדולה ויקבל את כל האוכל, יסתם. אפילו יקבל מעט, יסתם. כי ברוחניות, זה נראה כמו דבר שלם. כמו שדיברנו בשיעור הקודם, שאם בן אדם, למשל, כואב לו, דוקרים אותו עם סיכה ביד, הוא מרגיש שהוא לא יכול לעשות כלום. הכאב הזה כובש את כולו. אותו דבר מבחינה ידיעה. הוא פתאום יודע מה שהוא מרגיש, או יש לו הרגשה, שעכשיו הוא שומע מוזיקה, שוחרר מכל העולם. זה מה שמעניין אותם באותו רגע. ברגע שיש איזושהי תאווה חזקה, אפילו שהיא קטנה.
היא הופכת לכבוש את כל כולו. אומר, אם זה יהיה כך, הוא לא ירצה דברים אחרים יותר. אז אמר לו, הוא יקבל את זה לאט לאט. זו כזו קליפה שנותנת לו להבין מהפרטים אל הכלל. שנותנת לו לתפוס את הפרטים ולוקחת לו את הפרט. עוד פרט ולוקחת לו את הפרט. וכן הלאה. דהיינו, בכיתה א' הוא מאוד מאוד שמח על כיתה א'. גמר את התעודה, נגמר הכל, פתאום אומרים לו חיסרון של כיתה ב'. והוא כל פעם רוצה להיות יותר גדול, למרות שהשאיפה שלו בכיתה א' הייתה להיות מצטיין בכיתה א'. נהיה מצטיין בכיתה א', עובר לכיתה ב', גם שם הוא צריך להצטיין. עובר לכיתה ג', גם שם הוא צריך להצטיין. וכן הלאה, בכיתה א' הוא לא חושב על כיתה ג', ד', ה', הוא לא מבין בזה, חושב על כיתה ב'. ילד קטן, אנשים בני 15, 17, נראים אצלו ענקים ממש. וכשאני בגיל 17, יהיה לי הכל. כשאני בגיל 18, יהיה לי הכל. מגיע ל-18, 19, 20, הוא רואה, לא יהיה לו הכל. פתאום הוא אומר, טוב, כשאני אולי בגיל 40, אולי בגיל 70, אולי בעולם הבא, אבל זה אף פעם לא מגיע. מתי זה כן יגיע? כשנגמר את הסר. נמצא לפי הנעל, אנחנו קוראים בעמוד עין בטור ב' למטה, שכל עניין גלות מצרים היה בכדי לקבל כלים וצורך לאורות הגדולים, הנקראים ירושת הארץ. ועל זה אברהם תמה, התפלה, ואמר שהוא לא רואה שיהיה לאבנים שלו צורך לאורות גדולים האלו, והיות שאין אור בלי כלי, נמצא אפילו שרוצים לתת להם, אבל אין להם כלים לקבלם, לקבל את האור הזה, סליחה, לקבלו. משום זה הוכנה להם גלות מצרים, שעל ידי השאלות והטענות של המצרים התרוקנו כל פעם ממה שכבר רכשו לעצמם קצת קדושה. שגלות מצרים נותנת להם את הכלים לאט לאט. על דרך המדרגה. והמצרים היו עונקים מהם את האורות הקדושה. משום זה היה להם תמיד צורך לבקש מהשם שיהיה להם את הדרך. כדי שיוכלו ללכת קדימה, והם ראו שכל פעם הולכים אחורה. זה שכתב הארי הקדוש, שבזמן יציאת מצרים היו עם ישראל בממתת שערי תומה, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים וגאלה. ואז מה נתן להם? יצא לבחינת שערי טהרה. כי הרי יציאת מצרים זה מבחינת טהרה. ומצרים, עד שנגלה אליהם מלך מלכי המלכים מוגיע עליו, שמה היה גאולה? גאולה זה שערי קדושה. אבל הם זכו עד הכוונה היא עד שנשלמה הטהרה, אז יכלו לקבל שערי קדושה. שאת הקדושה עצמה הגדולה הייתה בשבועות שיכלו לקבל את התורה. אז שם הייתה קדושה. אבל עד שם צריכים לספור את שבעת שבועות הטהרה, שהיא ספירת העומר. ולכאורה זה נגיד השכל. הלא ידוע שמשה ואהרון באו למצרים ודיברו עם בני ישראל שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותם ממצרים. ועשו במצרים את כל המופתים, וכלל ישראל ראו את 10 המכות שקיבלו המצרים. ובטח שכל זה היה צריך לקרב אותם לקדושה, ולא לעשות פעולה הפוכה. שנפלו כל פעם לשער תומה יותר עמוקה, עד שהגיעו שהם צריכים לצאת ממצרים, לשער המתת. היינו שהייתה צריכה להיות הכנה גדולה לקבלת אור הגאולה. ולבסוף, מה אנו רואים? באיזה מצב הם היו בזמן קבלת אור הגאולה? במתת שערי תומה. הייתכן כדבר הזה. אומר, אם הייתי אומר לכם, תראו, אתם צריכים לחנך את הילדים שלכם שיהיו פושעים, אבל פושעים אמיתיים, לא סתם. שיהיו עבריינים
גדולים מאוד, ואז שיחזרו בתשובה, ואז יהיה טוב. אבל אם לא יהיו ממש עבריינים קשים, אז לא יצאו לקדושה. זה דבר לא סביר. להפך, אני אחלך אותם להיות ילדים טובים, לפעול טוב מבפנים, להיות טובים מבפנים, שילמדו להתפלל ולברך ולהיות חברים נאמנים, ואז אני מבין שיגדלו להיות אנשים טובים יותר. פה אומר לנו שבגולת מצרים, דווקא כשעשה אותות ומופתים, אז הם ירדו כל פעם ממתת שערי תומה. האמת היא שצריכים לומר שזה רק היה השלב האחרון, אבל לפני כן, גם כשעבדו את מצרים, עבדו את פתאום ורמסס, בצורה של פתאום ורמסס, אז כל פעם נשקעו יותר עמוק בתומה. כפי שהסביר האמור זצ"ל, אומר בעל הסולם, אומר הרבה של בעל הסולם, עניין גלות מצרים היה בכדי להשיג כלים של המצרים, אבל רק בהשאלה, ואחר כך להחזיר להם בחזרה. כי הוא, בעל הסולם זכר צדיק וקדוש לברכה, פרש עניין שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם וכו', זו הייתה הבטחה על הירושה. זאת אומרת שיהיה להם צורך לקבל השפע מהקדוש ברוך הוא, כי זה שרוצים לצאת מהשעבוד של המצרים, יכול להיות רק על ידי עזרה של נשמת הקדישה. אז במילה כל פעם הם יהיו זקוקים לעזרת השם. ומזה יהיה להם צורך כל פעם להמשיך מדרגות יותר גדולות. מה העזרה אם כך? שיהיה להם צורך להשיג מדרגות יותר גדולות. ואמור לבאר עניין גלות מצרים. ואת עניין שאלת כלים אצל המצרים. אז מה הבעיה? כבר הבנו. למה הוא צריך עוד להסביר לנו? הבנו. צריך לקבל כלים של המצרים לאט לאט. הנה אנו רואים בזמן שמשה ואהרון באו לבני ישראל, כתוב, וילך משה ואהרון, ויאספו את כל זקני בני ישראל. וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר השם אל משה, ויעשה אותות לעיני העם, ויאמן העם וישמעו. אם כן, אם כך. כלומר, אנחנו רואים שהסכימו. מה היה צריך יותר? כתוב הים, ויאמן העם. מכאן אנחנו רואים שתכף שבאו משה ואהרון לבני ישראל, קיבלו עליהם את כל הדברים אשר דיבר אל משה, באמונה, למעלה מהדעת. בכל מה שהמצרים היו נותנים להם להבין, עם כל השאלות והקושיות על אמונת ישראל, לא עלה בשם. למה? כי השאלה לא מפריעה לה למעלה מהדעת. החיסרון לא מפריע לה למעלה מן הדעת. וכאן הטלת החיסרון מפריעה, וכאן שאדם לא הולך למעלה מהדעת. ומשום זה שהיו בגלות כל הזמן, לא היה יכול עכשיו לפעול בהם כלום. היינו לאחר שבאו משה ואהרון לבני ישראל ואמרו שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותם מגלות. תכף קיבלו עליהם שלא לשמוע מכאן ולהבא את טענותיהם של המצרים. זאת אומרת, שברגע שבאו משה ואהרון, שמבחינת נצח ועוד, האידאה וההתפשוט לגוף, למעלה מהדעת, הם קיבלו למעלה מהדעת שאלה דברים נכונים שצריכים לצאת לגאולה. צריך להיות דתי. קיבלתי למעלה מהדעת, אני בן אדם דתי, עובד את השם. עכשיו, כשיבואו קושיות והמצרים, ויבואו החבר'ה החילונים ויאמרו לי, אולי נלך קצת לפאב, אולי נלך לכדורגל בשבת, חס ושלום, אולי, לא יודע מה עוד, לא רוצה להעלות לכם רעיונות לא טובים, אז יש לנו כבר תשובה. אנחנו החלטנו, יש לנו החלטה אמונית למעלה מהדעת, וגם אם אני מרגיש שזה ייתן לי תענוגות, אני לא רוצה.
זה נקרא שתרף קיבלו עליהם, שלא לשמוע מכאן ולאבא את הענותיהם של המצרים. ואז החברים אומרים, מה, אתה לא תהנה כשתבוא איתנו? מה אתה משחק משחקים? לא, יכול להיות, אבל אני לא מעניין אותי. לא רוצה אפילו לשמוע את הטענות שלכם. ויש, זה מאוד מאוד הגיוני שתבוא איתנו. יכול להיות שזה הגיוני, אבל זה לא אכפת לי שזה הגיוני. מה, אתה עובד בלי שכל? כן, אני עובד בלי שכל. אני לא צריך שכל. אני צריך אמונה, יש את השכל של הקדוש ברוך, אני לא צריך את השכל שלי. אני ויתרתי על השכל שלי. אתם רוצים, אנחנו תסבירו לקדוש ברוך, שיעשה את העולם אחרת. ככה עושה את העולם, אני מאמין בו. הוא אמר לי, לשמור תורה, אני שומר תורה. לא כי זה עושה לי טוב. זה המצרי יכול לבוא ולטעון שאולי זה לא עושה לי טוב. שזה עושה לי לא טוב. ויכול להיות שהוא יצודק בוויכוח איתי. יכול להיות שהוא ינצח אותי בוויכוח. אבל זה לא מעניין אותי. אין לי מה להקשיב בכלל לטענות האלה שלו. כי המצרים באו בשם פרעה מלך מצרים ואמרו שיותר כדאי להם שישארו תחת שליטתם, תחת שליטת מצרים. ורצו לתת להם להבין את אמיתיות הדרך שלהם. ושאל להם לשמוע מה שמשה ואהרון אומרים להם. עוד אמרו להם המצרים, תראו חבר'ס ישראלים, אנחנו רואים שאתם צועקים לאמור נלחל נזבחה לאלוקים. מדוע הם אמרו זה? כי משה ואהרון נתנו להם להבין שאתם צריכים לעזוב את מצרים וללכת אחריהם. לאן? לא יודעים. צריכים ללכת אחריהם. לאן שהם יובילו. הם אומרים, תראו, אנחנו לא מנהיגים לשלחנו מהשם יתברך. אתם צריכים להתבטל אלינו, כך אמר להם משה רבנו, וכל מה שאני אומר לכם אתם צריכים לעשות. ותדעו לכם שאני אומר לכם את דבר השם. האם הם יבינו את דבר השם? לא. הם לא מבינים את השיחה עם השם. האם זה יראה להם סותר את ההבנה שלהם? כן, אבל הם צריכים להתבטל. אומר להם, אתם לא תתבטלו אליי, לא תגיעו. וכל מה שהם אומרים לכם, המצרים, דיינו כוחות הגוף שלכם עצמכם, מובן לנו שאתם רוצים לשמוע בעיניים עצומות. הייתכן לעשות כדבר הזה? ככה אומרים להם המצרים. הם אומרים כל מה שאנחנו, אתם אומרים שצריכים ללכת על הוועדה, אתה אומר, לא ברור לנו. כי בזמן שאנחנו מדברים עליכם דברים של טעם. ואין לכם שום דבר להשיב לנו. אתם מתעקשים שאתם מוכנים ללכת עד הסוף, כדברי משה ואהרון, מה ההיגיון? מזה אנו רואים שלאחר ביאת משה ואהרון, עם בשורת הגאולה, שהם יוצאים עכשיו מהשעבוד, שלא היו יכולים לעבוד עבודת הקודש, סמכו עכשיו עם הבשורה הזו, ולא יצטרכו לשום הפלגות של טעמי תורה וטעמי מצוות, הראו להם את המטרה, ואמרו, אתם יכולים לצאת למטרה הזאת. אלא הם היו שמחים בזה לבדם. היינו, מה שיכולים עכשיו לקיים, מבחינת מעשה לבד. מזה היה להם סיפוק גמור. פתאום אדם חוזר בתשובה כל כך שמח, מניח תפילין, הולך עם כיפה, הולך עם ציצית, מרגיש שממש כובש את העולם. שומר שבת, אומר, מה, אני עושה את המעשים שהקדוש ברוך הוא ביקש לי לעשות, יש דבר גדול מזה. והיו ששים ושמחים לעשות רצון כולם. כמו שכתוב, והם צועקים, לאמור נלכה, נזבחה לאלוקנו. זה נראה דבר פנטסטי. אז למה לא להשאיר את המצב הזה? שהם כל כך משתוקקים. אנחנו נראה בהמשך שצריכים לבנות את הכלי הזה. הוא לא נבנה בפעם אחת. ולא בבת אחת. ואיך הוא נבנה בדיוק? זה נראה בהמשך המאמר.